אני אומר, היי יוטיוב, תסתכלו על המשתמש שלי. הנה דרגה 22, אתם רואים? עכשיו נראה לכם את הפרטים. הנה, תסתכלו. היי יוטיוב, היום תראו את המשתמש. לא! היי יוטיוב, היום תראו את המשתמש שלי. דרגה 22, אתם לא מאמינים. תלחצו על ב'. הנה ראיתם, דרגה 22, חתיכת חורה. והיום תסתכלו איך אני נלחם. הנה תסתכלו את כל הקלפים שלנו. הנה בוא נבחר את זה. בטל. עכשיו אותך. הנה אני עושה כלום. מה זה כישוף של החיים הרע. קוברה ענקית, אתם רואים? וחיסלנו אותו. וקיבלנו 18 גולד. ובוא נחסל את זה. למי שלא מכיר את המשחק, קוראים לו וויזארד 101 אירו. ביי. סתם. ביי. עבדנו עליכם, תסתכלו את הקלפים. תסתכלו כמה זה מוריד. ראיתי, לא יכול לראות. איכשהו תמיד אני רוצה להתעדכן מה קורה במהלך שלי עם פותח CNN. הנה עכשיו שתי רוחות. נהם בן. תסתכלו, יש לנו פה קוברה. יש לנו פה קוברה, עכשיו עשינו סרטן. עכשיו אנחנו עושים זרי מים. תסתכלו איך אני מנצח בשם כולם. הנה. קיבלנו כובע. הנה כולם לראות. והסתכלו אפשר להחליף פה, יש פה מגוון של כובעים, כל מיני עולמות וזה. בקיצר משחק של ממון והמליצה. עכשיו אני אראה לכם מקומות עם כסף. מקומות שאפשר לפתוח אותם רק ברגע מסוים. הנה הסתכלו זומבי. זומבי זה הוא לוקח את החיים שלו ומעביר את זה אליך. זה למשל עכביש חול. הנה זה הזומבי. ראיתם? אבל לא הרי. ועוד לא סיימנו את המשחק. הנה עכביש חול, דווקא עליי כל כך הרבה. אנחנו עושים מופיעות חושך עכשיו. הנה אנחנו קיבלנו עכשיו קלף מיוחד. הנה תסתכלו. הנה תסתכלו לאיפה אנחנו נכנסים כדי להיכנס לראות את כל הקלפים שלנו. הנה תסתכלו כמה קלפים יש לנו. עכשיו תסתכלו, פה אתם רואים את הקלפים האלה שהכי לחץ, אלה קלפים מיוחדים. חוזרים לחול, אנחנו גרון, משהו. האמת שאנחנו פלאפל, אבל אבא של דני נרדם בדרך. וואלה. אז מה יש? תסתכלו, אתם חושבים שזה סתם אפל, אבל תגמינו לי. אני גם חשבתי ככה, נכנסתי למשחק והתחלתי להתלהב. ענה לו לי.
תסתכלו איך שאנחנו נלחמים מול עוד אחד. הנה הקלפים המיוחדים שמקודם דיברנו עליהם. לפאפין. בשביל להפעיל קלף מיוחד אתה צריך למחור על הלחצן השמאלי. הנה, תסתכלו, אנחנו עכשיו עושים רוח, מה שראיתם מקודם רק בקלף. זה הטלף מכה. הוא יכול לעשות אותך גם בסיבוב וגם בהתחלה. בטל הכוח, אנחנו מצטערים שלא הראינו לכם. הנה יש פה פייה, בואו תראו מה עושה הפייה. הנה הפייה עושה קוסמות. זה למשל נמר אש. יש לי את החיה הזאת, כפול 5. הנה זאת פייה, היא מוסיפה לך חיים. 400. ועכשיו כל החיים בלי שלנו. אמרת לי רמזה לי שאם תזמין אותה לטייק אז אני ממש לא תגיד לה. אז לך תגיד לה. פה למטה אתם רואים את בקופסה, בבייגל האדום הזה, בבדולח. שם אתם רואים את החיים, בבדולח הכחול. את האנרגיה שיש לכם, כמות האנרגיה, ובבדולח הירוק, כמות האנרגיה של החיה שלכם. אדום. יש פה כל מיני חיות. יש פה כל מיני ריבים, עכשיו נראה לכם. את כל החיים. את האזמרלדה. רוח קשה. עכשיו תסתכלו, רוח בוס. זה החיות שיש לנו, כל הקלפים. נראה לכם עכשיו פירת בוס. עכשיו תסתכלו, שלט בוס. בוס שלט. כמו שראיתם את הפירט מקודם, אבל קודם כל צריך לקחת חיים ממניך מספיק. אני הולך להביא קרח. אני הולכת לדבר על הקרח. מה אתה עושה פה? איזה מזל שיש לנו את הקרח הזה, הנה אף אחד פה לא בוס. כולם פה בוסים, תסתכלו. לא רשום להם בוס, אבל הם בוס. הנה, זה חיירה. תסתכלו. אני לא אסבלת, אני משתובן למה כך מסובך ולארגן פיקניק. זה לא מסובך, אני חושב שזה כמו שאתה רגע. מה אתה היית רוצה בפיקניק הזה? איזה מצד. פיקניק נורמלי, מה היית רוצה שיש שם? מה הקטע זה בכלל פיקניק רומנטי? זה סתם אידיוטי ומתאמץ. עכשיו אנחנו נראה לכם אחרי זה מנהרת ציקלופ. כולנו דברים פה ביחד, אז מה הקטע? כולכם מכירים את האגדות האלה בטלוויזיות וכל מיני שיעורים, אבל פה במשחק זה הופך למציאות. אני אמרתי לדלי שאת לא תהיי בעניין של פיקניק. זה עכביש חול, כידוע לכם, כמו שאמרתי לכם בפעם. זאת פיית חושך שאפשר להילחם איתה. יש גם קלף של זה. אני רוצה שנהיה ביחד. הנה תסתכלו, קלף של רוח. אם זה לא יתבטל. הנה זאת עוד פעם עכביש חול. אני אומר שזה כל כך שקוף שאני אוהב אותך, שכדאי שאני אזדרז לפני שהיא מעשת את זה. הנה רוח. אל תחשוב כאילו היא מצטרפת. קיבלנו מגפיים וקלף.